אז ככה. נכנסתי לג'ימייל עם שם משתמש וסיסמה, נכנסתי לקנווה, ואני משתמשת עם אותו שם משתמש וסיסמה גם בקנווה, כדי להשתמש עם מפתח מאסטר ולא ליצור עוד שם משתמש וסיסמה שאני לא אזכור. אז אני משתמשת כבר על אותו אחד. אני נכנסת לדף הבית של קנווה, ויש לי צור עיצוב, תמיד לבנים בצבע סגול. בצור עיצוב אני בוחרת פוסט לפייסבוק. בסדר? ואז אני מקבלת גודל שמתאים לי לפרסום, גם לפייסבוק וגם לוואטסאפ. זה אותו אחד תואם. קיבלתי דף לבן חלק. בעצב, כאן אני מקבלת את כל התבניות שלי. לדוגמה, בחרתי כאן את הקיץ ולקחתי את האבטיחים על הרקע הכחול עם המילים Hello Summer. במקום Hello Summer אני מקליקה שני קליקים, אני פותחת את האפשרות לערוך את הטקסט ואני מקלידה חופשה נעימה. קונטרול A עובד כאן בדיוק כמו באופיס, וביקשתי קונטרול A, סימנתי, קיבלתי למעלה את שורת עיצוב העריכה של הטקסט בדיוק כמו לשונית בית בתוכנת וורד. במקום גודל 188, הגודל כאן קצת אחר, אני מבקשת 40, והוא לא מספיק גדול כמו שאני רוצה. אז יכולתי להגדיל בפלוס, ויכולתי להגדיל באמצעות הקלדה, לדוגמה 50. האפשרות הנוספת שלי היא לעמוד כאן בפינה, עם העיגול הקטן בצד שמאל, ופשוט לגרור כלפי חוץ. בסדר? גררתי החוצה. כדי להזיז אותו, אני עומדת על הכפתור המרובע הזה של החצים ימינה שמאלה למעלה ולמטה, ואז אני יכולה להזיז אותו לאן שאני רוצה, אני אמקם אותו באמצע. הכפתור ליד עם החצים המעוגלים, יש לי אפשרות להזיז אותו כמה שאני רוצה עד הזווית המדויקת שבה אני רוצה שהוא יעמוד. כשאני עומדת על כל אובייקט, יש לי אפשרות למחוק אותו ולשכפל אותו. אני מוחקת את הלו, שכפלתי את חופשה נעימה, שני קליקים, מאחלת אורלי. את חופשה נעימה אני מעצבת בלבן ובגופן כזה, ואני קצת מגדילה אותו לגודל 77. את כל מה שעשיתי על חופשה נעימה, על כל הטקסט שלי, אני רוצה להעביר למאחלת אורלי, זאת אומרת להעתיק ולהדביק, אבל רק את העיצוב, לא את הטקסט. אז אני מסמנת את מה שאני רוצה, אני עומדת בקליק, לוקחת כאן את מברשת העיצוב. אתם רואים, יש לי את סוג הגופן, הוא שונה מאופיס, גודל הגופן, צבע, בולט, נטוי, איפה הוא יהיה, ימין, שמאל או מרכז, האם אני רוצה להוסיף לו תבליטים או מספור, או בלי, עוד קליק ועוד קליק ועוד קליק. וכאן יש לי כפתור נחמד שדואג לי למרווחים בין האותיות, אתם איתי? ובין השורות. אם יהיו לי כאן, אני ארד לעוד שורות, אז אני אוכל להחליט מה יהיה המרווח שלי בין האותיות. אני אוכל לעשות מאוד מאוד צפוף, תלוי מה אני רוצה. וגם בין השורות אני ארצה שהטקסט שלי יהיה ככה יותר צמוד, אם אני רוצה לסמן משהו ולא במרחק הסטנדרטי שהוא נותן לי. כפתור מאוד חשוב. אני מוחקת את השורה השנייה, אני מסמנת את חופשה נעימה מימין לשמאל, אפקטים אם אני רוצה לעשות את הכתב שלי קצת יותר בולט, עם איזשהו דגש, עם מתאר מסביבו, אני יכולה לבחור. כאילו, לא, זה, אבל זה לא גוטמן, לדוגמה. זה לא גוטמן. אני יכולה ליצור הנפשה ולהחליט מאיפה הוא מגיע, ימין, השמאל, המרכז וכו'. שלוש נקודות, יש לי כאן מברשת עיצוב. אני מסמנת את הרצוי, לוקחת את מברשת העיצוב, מצביע העכבר שלי, הופך להיות מברשת, ואני מברישה את התיבת טקסט הבא. ואז כל העיצוב, שנייה, כל העיצוב שיש לי במשפט הראשון, קיבל גם המשפט השני שלי. כן. השורה הזאת של כן. הגלת עכשיו. כן. סרגל כלים. כן. סרגל כלים. איך הגעת אליו? אני אגיע אליו רק ברגע שאני אקליק על טקסט. אם אני אעמוד על הרקע, אני אקבל סרגל כלים שמתאים לרקע. אם אני אעמוד על אלמנט, אני אקבל סרגל כלים שמתאים לאלמנט. כשאני עומדת כאן על השמש עם העננים,
שימו לב שאני מקבלת את כל הצבעים של האובייקט, ואני יכולה להפוך עכשיו את השמש, נגיד, לכתומה. בסדר? אני יכולה לשנות גם את האלמנטים. עד כאן ברור? יש.